חבר'ה, טיפ חזק מאוד לפני השבת, אלה שאוהבים פרחים כמוני וקנו לעצמם נגיד מלא מלא פטוניות ואפילו וינקות, הרבה אנשים, ואני שמעתי על זה וגם בשאר הגינות שאנחנו עושים, תראו פה את המקרה הזה, 30% 40% מהווינקות ששתלתי אצלי בגינה מתו, מהסיבה הפשוטה שבית השורשים לא היה ספיק מפותח, המשתלה הוציאה את זה מוקדם מדי למחירה. לכן שימו לב שאתם קונים את הצמחים, הפטוניות הצליחו יפה מאוד, אבל הווינקות במקרה שלי לא הצליחו, 30-40% מהם מתו. כשאתם קונים את הצמחים, שימו לב שבית השורשים מספיק מפותח, כי הרי הוא צריך להתבסס ושיהיה לו טוב באדמה. אם הוא לא מספיק מפותח, אל תקנו את הצמח, חבר'ה, תחכו קצת. לכן הפטוניה עכשיו, וההמלצה שלי, זה הצמח שבאמת יחזיק טוב לתוך הקיץ. עם הווינקות כדאי לחכות עוד כמה שבועות, או לחילופין, למצוא משתלה שבאמת מספקת צמחים טובים. איך עושים את זה? פשוט מוציאים מהציץ, בודקים את מערכת השורשים מספיק מפותחת, ורק אז קונים את הצמח. יאללה, חבר'ה, שיהיה לנו שבת שלום.